כל אלה התלמידים נפטרו מפסח ועד פרוש עצרת, שלא נהגו כבוד זה בזה. כי כולם היו חכמים, כולם יודעים את התורה כולה, יש 24,000 חכמים כאלה גדולים, כולם תנאים, אז ממילא מרגישים, הכל הולך לפי עצה או ביקוש. כשיש חכם אחד בעיר, זה חכם אחד, כולם צריכים אותו, אז מכבדים אותו. אבל כשכולם חכמים, אז טוב, מה, כמוני כמוך. אז לכן לא נהגו כבוד זה בזה כראוי, וזה לפי דרגתם, לפי מעלתם, והם כולם היו תלמידי חכמים. אז לכן נענשו בעונש כזה חמור, שנפטרו במיטה משונה, כמו שכתוב בגמרא, באזכרה. אזכרה זו מיטה קשה, הגמרא אומרת שהיא המיטה הקשה שבמיטות. המיטה הכי קשה זה מיטת אזכרה. למשל, הגמרא אומרת כמו צמר שהסתבך בקוצים. איך קשה להוציא אותו אחר כך מהקוצים. ככה איסורים של האדם שנפטר במיטה הזאת, זאת אומרת מיטה קשה ואיסורים קשים. זה הגרון, יש התנפחות בגרון, מתנפח, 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 עד שנחנק ומת, אבל לא ברגע אחד, לאט לאט, איסורים קשים מאוד. אז זה על מה? שלא נהגו כבוד. אחר כך רבי עקיבא, הוא היה הרב, רבם, הרב הגדול שלימד אותם תורה זה רבי עקיבא. כמה כוחו, תראו כמה כוחו של רבי עקיבא גדול, שאחרי שקרה אותו אסון כזה, הוא לא אמר נואש, לא הרים ידיים, לא אמר די, עשיתי את שלי ולא לא הצליח, אז לא, אז אני לא אעשה יותר. לא. לפעמים, עומדים מזה מוסר גדול, לפעמים אדם חושב, אז זה סימן מהשמיים. אתה רואה, עשיתי כך וכך, זה לא הצליח, סימן מהשמיים שאני לא צריך לעשות את זה. הסימנים האלה, כל הסימנים האלה לא נכונים. זה הכל עצת היצר, הסימנים האלה. אתה רוצה ראייה שהסימנים לא נכונים? היה אדם אחד גדול בישראל. ראש הסנהדרין הוא היה. הוא עשה איזה מעשה שהוא חלק עם כל חכמי ישראל בדורו. ובסוף עשה כמו שהוא רצה, ומחרה בבוקר הוא מת. סימן שמה? שהוא לא צודק, אה? אתה יודע מי זה היה, החכם הזה? אתה יודע מי זה היה? איזה הגדול. אה? רבי ישמעאל. לא. רבי עזר הגדול. בועז. יותר קדום מכל אלה. זה הסבא הגדול של דוד המלך, הסבא הרבה של דוד המלך. מה הוא עשה? שהכשיר את רות לבוא בקהל. באותו הזמן היה מקובל שמואבי ומואבית מאביה שניהם אסורים, אין הבדל בין זכר לנקבה. היה מחלוקת גדולה, עוד בזמנו, היה מחלוקת גדולה. אם מואבי ומואביה כשרים לבוא בקהל או לא. מואבי זה כתוב מפורש בתורה. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. אבל האם מואביה מותרת לבוא או לא, אז כולם חשבו שאסור. הנה באה רות, היא באה ממואב. באה להתגייר. קיבלו אותה, בועז קיבל אותה. והיה מחלוקת גדולה. כל החכמים לא הסכימו איתו. אבל היה ראש הסנהדרין. החכמים שאיתו, היה רוב שמה, והסכימו איתו על הדבר הזה. ועסמך זה קיבלו אותה, והוא גם כן נשא אותה לאישה. הוא לא היה צעיר, הוא היה בן 75. בועז, הוא נשא אותה לאישה. באותו היום שהתחתן איתה, באותו היום, מחרת בבוקר, הוא נפטר. אז מה אמרו כולם? סימן מהשמיים, נכון? אבל הנה, מה אתה יודע היום? כולם יודעים, ההלכה התקבלה בישראל, מואבי ולא מואביה. על פי זה דוד המלך, מלך ישראל, דוד מלך ישראל חי וקיים. היא רות המואביה, האמא, סבתא רבתא, סבתא רבה של מלך המשיח. של מלך המשיח. מלך המשיח ממי יבוא? מרות. מרות המואביה. כי הוא מזרעה, זרע דוד. אז מה? אז הוא לא צדק בועז? הוא צדק. אז מה הסימנים האלה? מה כל הסימנים האלה? זה סימנים, סימנה עליו מלטאי. לא כל הסימנים שאדם חושב זה סימנים. לפעמים הסימנים האלה עצת היצר. אתה רוצה עוד ראיה שסימנים זה עצת היצר? מה יש לך יותר מזה? בשעת מתן תורה, עשה שטן סימנים, שמה? שמשה לא יבוא יותר. כן? משה לא יבוא יותר. איזה סימנים היה? אתה יודע איזה סימנים היה? לא רק זה. לא רק זה. תקרא ראשי. חושך, וענן, וערפל, ומהומות. פתאום העולם החשיך, באמצע היום נהיה חושך. מה אמרו כולם?
אמרנו לכם, משה רבנו נפטר. מה כתוב שצדיק נפטר? בא השמש בחצי היום. נהיה חושך בעולם, נכון? העולם חושך כשצדיק הולך מהעולם, העולם נהיה חושך. אתם רואים? העולם נהיה חושך, משה נפטר. וענן וערפה ושערה גדולה. ואחרי כל זה, כשמתבהר קצת בשמיים, מה רואים? הלוויה. מה הלוויה? רואים הלוויה בשמיים. רואים מלאכים, הולכים, נוסעים איתה. מה אתה אומר? סימנים. יותר מזה סימנים? סימנים מובהקים. לא. לא הולכים בתורה לפי סימנים. זה הכל דברי בטלים. לכן גם כן, לא מודדים אדם גדול בישראל לפי אני אקרא לזה קונצים שהוא עושה. זה לא מודד אם הוא אדם גדול או לא. יש אנשים, הם לא גדולים בתורה, אבל יש להם כל מיני קונצים. יודעים לעשות כל מיני פטנטים, לפעמים זה יותר גרוע מקונצים. קונצים זה רמאות. אז הוא רמאי, זה נוכל. לפעמים מתעסק בכוחות הטומאה. גם זה יכול להיות. לפעמים יש לו כוחות מסוימים שניתנו מן השמיים מתנה, כמו שיש אחד חזן גדול, יש לו כוח מיוחד לשיר. לא כל אחד יכול לשיר כמו ניסים. כן? זה מתנה. אז זה, כן? כמו שיש כישרון כזה, יש כל מיני סוגי כישרונות. יש אחד גאון כזה, יש אחד איינשטיין, יש אחד כזה, יש אחד כזה. כל מיני כישרונות מהשמיים. אז הוא קיבל כישרון מסוים, ומאמינים בו. אבל לא בגלל שהוא לא נחשב, לא לפי זה מודדים אותו עם האדם גדול. גם אם הוא עשה הרבה ניסים, הרבה אותות, הרבה מופתים, הרבה דברים מעל הטבע הוא עשה. זה עדיין לא אומר לנו שום דבר. זה עדיין לא אומר שזה אמת מה שהוא מייצג. יכול להיות שהוא שקרן גדול. וזה תראה מה שהתורה אומרת. יקום נביא או חולם חלום. כן? יבוא יום כזה אומרת התורה. לא אחד כזה היה ולא שניים כאלה, היו הרבה כאלה בישראל. שמה? יבוא ויגיד לך לעשות איזשהו דבר נגד התורה. וייתן לך אות ומופת. ייתן אות. דרך נס. נגד הטבע. הוא בא האות והמופת. מה? הוא עשה מעל הטבע, כן, הוא הצליח. אות ומופת, הוא עשה. שינה סדרי מעשה בראשית. הוא בא האות, ככה אומרת התורה. יבוא, מה אמר שיהיה? יהיה. זאת אומרת שיש לו כוחות, נכון? אז עכשיו מה צריכים להאמין לו, נכון? הוא אומר לך, לא תשמע לו, לא תובל לו, ולא תחס עיניך עליו. אתה חייב להוציא אותו להורג. למה? כי הוא הורה נגד התורה, צריך להוציא אותו להורג. אתה שומע מה כתוב? ולמה בא האות והמופת? כי מנסה השם אלוקינו אתכם. הקדוש ברוך הוא מנסה. דראות, הישכם אוהבים את השם, אתם באמת הולכים בדרך השם, או אתם הולכים אחרי האותות והמופתים? אין נגד התורה, זהו. מודדים את זה על פי דרכה של תורה. לא מודדים את הדברים האלה על פי האותות והמופתים, אלא על פי דרך התורה. בוא נראה, נלמד איתו תורה, ונראה כמה תורה הוא יודע. נראה כמה הוא שקד על התורה, כמה הוא שוקד על התורה, כמה הוא עמיל בתורה. כמו שאומר הרמב״ם, הסימנים הראשונים של מלך המשיח מים, שהוא עובד את השם ועוסק בתורה כדוד אביו. זה הסימנים ראשונים. אם הוא לא עוסק בתורה יומם ולילה, ולא עובד השם כמו דוד המלך, אין מה לדבר איתו בכלל. גם שיעשה לי הרבה סימנים, שיעיף מגדלים באוויר, שיפרח באוויר, שיעשה כל הסימנים, זה הכל הבלים זה. קודם כל תורה, עבודת השם, יראת שמיים, כמו דוד המלך, אחר כך דבר איתו בעוד דברים. הוא אומר הרמב״ם, תחשוב גם כשמלך המשיח חייב לעשות אותות ומופתים. זה לא הקונץ שלו לעשות אותות ומופתים. לא זה, בשביל זה הוא בא לעולם. אלא להרבות תורה בישראל, קבל סדחי ישראל, נצח במלחמות, כל מיני עניינים שיש בו במלך המשיח, תכונות מיוחדות, נחל עברו השם, יערב דברים מיוחדים. אבל לא זה המדידה, מה מודד, המודד הראשון זה תורה, זה מעשים טובים, זה היראת שמיים, זה המודד הראשון של האדם. איך מסופר על ה... נדמה לי על הנודע ביהודה מספרים את זה, שפעם בא אצלו אחד, אמר לו, אני מקובל. מקובל. זה מודה חדשה. מודה חדשה. זה לא התחיל היום, זה כבר התחיל אז. מקובל. הוא לא יודע תורה, אז מה הוא אומר שהוא מקובל? למה? כי בתורה אפשר לבדוק אותו. אבל בקבלה, מה אומר לך כל דבר? לא, לא, זה סוד. זה לא, זה סוד. זה צריך להבין את זה, זה עמוק. סודות, אומר לך. אז מה אתה עשית? אתה לא יכול להתווכח איתו. אז הוא בא,
אמר, אני מקובל. אמר לו, בבקשה, בכבוד, תתפלל ערבית, היה שם בישיבה, בכבוד, כיבדו אותו בתפילת ערבית. אז הוא עלה והתבלבל, והחליף קשקש, ועשה בלבולים בתפילה. כשגמר את התפילה, אמר לו, טוב, תיתן לי המלצה, אני מקובל, אמר לו, אתה מטורף. אמר לו, מה, מטורף. אמר לו, תשמע, אני בקבלה, לא, אין לנו עסק בנסתרות, אבל אני יכול, יש לי משנה, במשנה כתוב בברכות, אם שגורה תפילתו בפיו, הרי זה מקובל, ואם לאו, מטורף. אז זה כתוב במשנה, אתה מטורף, אתה. בא להתפייר, עושה טעויות, חושב שהוא מקובל. אז זהו, זה לא עובד לפי סודות, קבלה, זה לא עובד ככה. בואו נראה איך עבודת השם שלו, נראה איך התפילה שלו. עובדת השם בתפילה בכל לבבכם, כמו שכתוב, תורה שלו, זה תורה, תורה אמיתית. כן, בבקשה, אז נדבר עוד. אז רבי עקיבא, נחזור רבי עקיבא, אחרי שקרה אסון כזה גדול, 24,000 תלמידים נפטרו מן העולם, לא ראה סימנים ולא עשה חושבים, ככה אולי לא צריך להרבות תורה בישראל, זה לא משנה מה קרה, צריך להרבות תורה בישראל. הלך אצל רבותינו שבדרום, לקח 5 תלמידים, ולימד אותם תורה. מי היו התלמידים שלו? רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יוסף בן חלפתא, זה רבי יוסף של המשנה שלנו, ורבי יהודה ורבי אלעזר. אלה תלמידיו של רבי עקיבא, 5 תלמידים, שמהם יצאה תורה לישראל אחר כך. כל התורה שיש לנו היום, זה רבי עקיבא בסוף ימיו, 5 תלמידים האחרונים שלו. ורבי יוסף הוא הגדול שבכולם. רבי יוסף אומר את הגמרא בעורבים מ"ו עמוד ב', רבי יוסף ורבי מאיר, הלכה כרבי יוסף. רבי יוסף ורבי שמעון, הלכה כרבי יוסף. רבי יוסף ורבי יהודה, הלכה כרבי יוסף. הלכה כרבי יוסף נגד כל אחד מחבריו. 5 תלמידים הם היו, כל מי שחולק איתו הלכה כרבי יוסף. נימוקו עמו. הוא היה הגאון מכולם, חכם מכולם, הגדול שבתלמידיו של רבי עקיבא, נימוקו עמו. והם היו החמישה האלה מהתלמידים ששמח, 5 תלמידים ששמח רבי יהודה בן בבא, שהיה גם כ10 הרוגי מלכות. רבי יהודה בן בבא. שהרומאים הרשעים גזרו שלא ישמחו, לא יעשו שמחה בישראל. כי השמיכה שהייתה באותם הימים, זה לא השמיכה שיש היום. היום נותנים לו לרב מכתב, כתבו לו, בחנו אותו, הוא יודע, השיב כראוי, נתנו לו מכתב, שמיכה. בזמנם, זה כמו שכתוב בתורה, אצל משה רבנו. שמחת את ידך עליו והצלת מרוחך עליו. זו הייתה הצלת הרוח ומרוח הקודש שיש לרב, מעביר את זה לתלמיד שלו. לא את זה, מזה יוצא כמו נר מנר. רוח נוספת לתלמיד. היה מקבל כוחות גדולים בהסמיכה הזאת. הרומאים הבינו שהסמיכה הזאת יש לה כוח עצום, והחליטו לעצור אותה מעם ישראל. אז מה אמרו? הסומך והנשמח יהרגו, ועיר שסומכים בה תחרב, והר שסומכים עליו יעקר. שלא יהיה איזה מישהו שיחשוב שינצל מהסמיכה הזאת. אז מה עשה רבי יהודה בן בבא? הלך בין 2 ערים גדולות, בין אושה לשפרעם, בגליל, ובין 2 הרים גדולים. בבקעה, אין להם לא עיר להחריב ולא הר לעקור, ולקח 5 תלמידים ושמח אותם. וזה רבי יוסף היה אחד מהם. וכשהרגישו בהם הרומאים, אז חיילים היו שם, כתרו אותם, אמר להם, הם היו צעירים, אמר להם, בניי, רוצו, ברחו. אמרו לו, רבנו, מה יהיה עליך? כבר היה איש זקן, לא יכול לרוץ, לא יכול לברוח. אמר להם, הרי אני מוטה לפניהם, כאבן שאין לה הופכין. אלה באו החיילים האלה, כל כך תעשו, לא תקררה דעתם, נעצו בו 300 חניתות. עשו את גופו ככברה. עד כדי כך רשעים ואכזרים הם היו, הרומאים. קיללו את חמתם, ככה רשעים ואכזרים, בצדיק הקטנה הקדוש הזה, רבי יהודה בן בבא. הוא נקרא 1 מ10 הרוגי מלכות, רבי יהודה בן בבא. אז זה רבי יוסף היה מהנשמחים. והוא רבי יוסף היה רבו של רבינו הקדוש, רבו של רבי יהודה הנשיא שכתב את המשניות. מי לימד תורה את רבי יהודה הנשיא? רבי יוסף בן חלפתא, כך קראו אותו, רבי יוסף בן חלפתא. רבי יוסף בן חלפתא. הוא רבי יוסף בן חלפתא היה, התוספות אומרים שהוא היה מתחילה יותר גדול מרבי בתורה. רבי תלמידו היה. אחרי כן רבי גדל ממנו, היה גדול ממנו בתורה, כיוון שהיו רבי עצמו ראש ישיבה והיה מלמד את התלמידים,
אז מתוך שהיה מלמד את התלמידים, אז זה מתחדד. למה? תלמידים שואלים שאלות, הרב צריך להשיב להם, ומקשים עליו, וצריך לתרץ, ותרץ להם. אז מחדדה שמעת אתי. אז רבי עלה ולהתעלה יותר מרבי יוסי. אבל בכל זאת, רבנו הקדוש קיבל את רבי יוסי כבוד עצום. הוא היה אומר, כשהיה מקשה קושיה על רבי יוסי, הוא אומר, השגה רבי יוסי, אז היה אומר, שאנחנו מדברים על רבי יוסי, הדבר דומה להבדיל בין קודשי הקודשים, בין דורו של רבי יוסי לדור שלנו, כך אומר על דורו, בין קודשי הקודשים לחולי חולין. כך היה אומר רבינו הקדוש על רבי יוסי. ורבי ישמעאל בנו של רבי יוסי היה אומר, ההבדל בין דורו של אבא לדור שלנו, כמו ההבדל שיש בין זהב לעפר. ככה. כיבדו רבי יוסי הכבוד גדול. ורבי יוסי אומר כאן, במשנה שלנו, מה אומר רבי יוסי? כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. וכל המחלל את התורה, גופו מחולל על הבריות. רבי יוסי הזה, במסכת ברכות, הגמרא מספרת, אמר רבי יוסי, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ונכנסתי לחורבה אחת להתפלל. למה? כי היה מקום רבים, לא רצה שיפסיקו אותו, עוברים ושבים באמצע התפילה. אז כשסיימתי להתפלל, בא אצלי אליהו הנביא. אליהו הנביא היה רגיל אצלו אצל רבי יוסי, כל יום היה בא אצלו. רבי יוסי, זה, כל יום אליהו הנביא בא אצלו. אז חיכה לו, הוא אמר להתפלל בחורבה, אליהו הנביא בא, חכה לו, המתין לי. כשסיימתי, אמר לי שלום עליך, והשבתי לו שלום. לא אמר לו שתם שלום עליך, אומרת הגמרא, שלום עליך רבי, אמר אליהו הנביא לרבי יוסי. אליהו הנביא קורא לרבי יוסי שלום עליך רבי, אתה מתאר לעצמך גדולתו של רבי יוסי. אמרתי לו שלום עליך רבי ומורי. אמר לי, פני מה נכנסת לחובה להתפלל? אמרתי לו, שלא יפסיקו אותי עבר דרכים. אמר לו, היה לך להתפלל תפילה קצרה. יש בגמרא שם תפילה קצרה בהלכות, במסר ברכות. אז אמר לי, אליהו הנביא אמר, הגמרא אומרת שם לפני שלושה דברים, אסור להיכנס לחורבה. פני הסכנה, פני המזיקין, פני החשד. סכנה המפולת, יכול להיות, אם זה חורבה, יכול להתמוטט. אז אדם שנכנס במקום הסכנה, מעיינים בדינו. המזיקים, שכבר שזה חורבה, לא מצויים שם בני אדם, אז מזיקים יכולים להיות מצויים שם. ומפני החשד, שלא יחשדו, שנשמע עבירה. לכן נכנס לשם. אז לכן, אסור להיכנס לחורבה על פני שלושה דברים. אמר לו אליהו הנביא לרבי יוסי בני, מה שמעת קול בחורבה הזאת? אמר לו, שמעתי בת קול מנהמת כיונה ואומרת, אוי להם, לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. ואוי לו, הקדוש ברוך הוא אומר על עצמו, אומר, אוי לי שחרבתי את ביתי, ושרפתי את היכלי, והגליתי את בניי לבין האומות. אמר לו אליהו הנביא, דע לך, לא רק עכשיו, אלא כל יום ויום, בשעה שעם ישראל מתכנסים בתי כנסיות ובתי מדרשות, ואומרים אמין יש שמר רבה וברך, יוצאת בקור ואומרת, אוי לו לאב שגלה את בניו, ואוי להם לבנים שגלו מעל שולחן אביהם. זה רבי יוסי. פעם אחת רבי יוסי היה בישיבה, דרש, אמר, אתם יודעים, אליהו הנביא הוא קפדן. ככה אמר רבי יוסי. למה? הרגיזו אותו אצל אחאב שמה, נשבע חי השם, לא ימטר, כי אם לפי דברי. שלוש שנים לא ירד גשם בגלל שהקפיד עליהם אליהו הנביא. אז אליהו הנביא היה רגיל לבוא אצלו יום יום, לא בא. שלושה ימים לא בא. אחרי שלושה ימים חזר. אז אמר לו רבי יוסי, חילה עם כבודו, איפה היה כבודו שלושה ימים? הוא אומר, קפדן אתה קורא לי? אמר לו, בבקשה, הנה ראיה. אז תראה את כוחו של רבי יוסי. גם שאליהו הנביא יכול לבוא אצלו, כל יום בא אצלו, וגם שיכול לדבר איתו ככה. הוא אומר לו, כן, אתה רואה ראיה, הקפדת עליי, ולא באת שלושה ימים. בגלל שאמרתי, הקפדת. אז אוקיי. מי יכול לדבר ככה עם אליהו הנביא, אה? זה רבי יוסי. זה שאתה יכול לדבר איתו, זה גם מעלה. אתה נראה אם תדבר איתו, אתה יכול לדבר לאוויר, אבל איתו. זהו, רבי יוסי ככה. הוא קורא לו רבי, והוא עונה לו. דרגות, איזה דרגות היו הצדיקים הגדולים האלה. אז מה אומר רבי יוסי? כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. מפני שהתורה היא הכבוד האמיתי. רש"י מספר המעשה שהיה. פעם אחת היה מוכס רשע גדול שציער את ישראל
רודה בהם ולא גובה מהם מיסים ארנוניות, שלא לפי החוק, סתם לרדות בישראל. צייר אותם גדול, צער רב מאוד. והלך לעולמו. באותו היום שהוא נפטר, נפטר אדם גדול מחשובי, מהרבנים הגדולים מהחשובים. אז עשו שתי הלוויות. הלוויה אחת, הלוויה גדולה וחשובה, לאותו אדם גדול שנפטר. והלוויה שנייה של המוחס הזה. מי הלך לשם? אף אחד. כולם שנאו את השנאת מוות. הלכו שם רק המשפחה שלו, מתי מעט, כמה אנשים, ככה בבושה, בחרפה, הם הולכים גם כן אחרי ההלוויה הגדולה, הם הולכים עם המיטה שלהם, בביזיון, בצד הם הולכים. כשיצאו, היו הלכו על השדות, יצאו מהעיר, קפצו עליהם ליסטים, לשדוד אותם, אז אנשים עזבו את המיטות, ברחו, כל אחד ברחו, עזבו את המקום. חוץ מתלמיד אחד, שהתחבא שם מאחרי איזה שיח, לראות, לשמור על מיטת רבו, שהיה שם מונח בביזיון. אחרי איזה זמן, אלה השודדים הלכו, חזרו כולם להלוויה. מה קרה להם? התחלף להם המיטות. במקום שיבואו לקחו את המיטה של הצדיק, לקחו את המיטה של הרשע. וזה, התלמיד צועק להם, צועק להם, לא שומעים לו, לא עונים לו. לקחו את המיטה של הרשע, זה אמרו, אתה מבלבל את המוח, לקחו את המיטה של הרשע הזה, ועשו לו כבוד מלאכים, הספידו אותו, ועשו לו הלוויה מכובדת, והביאו אותו אחר כבוד לקבר ישראל מכובד מאוד. והרב הצדיק, לקחו אותו המשפחה של המוחז הזה, עשו לו קבורה צדדית שם באיזה מחב, ליד הגדר שם בית קברות, וככה בזה שלחו אותו לחיים דוד שלום. ככה נגמרה ההלוויה. אנחנו חזרו לבתיהם לשלום. הסתער אותו תרמית צער גדול. ככה הצדיק הזה גדול, וזה מה שקרה בהלוויה שלו. אותו הלילה חלם חלום. בא אצלו רבו בחלום. אמר לו, בוא ואראך מקומי בגן עדן, ותראה את המקום של הרשע הזה. אמר לו, אני יושב בין הצדיקים, בין החכמים, מקום מכובד מאוד. כבוד מלאכים עושים לי בגן עדן. קיבלתי חלק נכבד מאוד. והרשע הזה, המוחס הזה, שצייר את ישראל ככה, הוא יושב ליד הדלת של גיהינם, וציר הדלת מסתובב לו באוזן שלו. ככה, הציר של הדלת של גיהינם מסתובב באוזן שלו. אמר שהוא צייר את ישראל כל ימיו, אז עכשיו הוא סובל את הצער הזה. אז אם כן, מה זה שקרה הדבר הזה שהתחלפו? ואני אגיד לך מה שהיה. פעם אחת אני שמעתי שזלזלו באיזה חכם אחד, ולא מחיתי בידם. אז לכן הייתי צריך לחפר על הדבר הזה. לא מחיתי על כבודו, אז נגרם לי גם כן ביזיון שלא יהיה לו כבוד אחרון כמו שצריך כראוי, וההלוויה שלו בסופה הייתה ככה הלוויה כזאת שלא היה לה כבוד, להפך. והמוחס הזה פעם אחת עשה סעודה גדולה, שהזמין את המלך והשרים בסעודה שלו, בסוף ברגע האחרון ביטלו את האירוע. המלך הודיע שהוא לא יכול להגיע, וכל הסעודה התבטלה, הכל. והוא הכין כיד המלך, עמד וחלק את הכל לעניי ישראל. צריך לשלם לו על זה. מצווה אחת הוא עשה כל החיים שלו, צריך לשלם לו על זה. אז קיבל את הכבוד הזה שעשו לו כבוד מלאכים במותו, הכבוד האחרון שעשו לו, הלוויה גדולה, הספידים חשובים, הספידו אותו, הכל בשביל המצווה הזאת שעשה, קיבל את שכרו. וכעת הוא שם עד הציר. זה העונש שלו. אמרו המפרשים, זה מה שכתוב כאן במשנה. כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. כל לרבות, אפילו המוחס הרשע הזה, כמה רשע גדול היה, אבל כיבד את התורה, נתן לעניים פעם אחת, חכמי ישראל, בני ישיבות, נתן להם, כיבד את העניים בני תורה, אז גופו מכובד על הבריות. גופו אפילו במותו, הגופה שלו, עשו לו כבוד במותו, עשו לו כבוד גדול. וכל המחלל את התורה, זה אותו צדיק, שפעם אחת שמע, לא חילל בעצמו, רק שמע, שמחללים כבודה של תורה ולא מחה, אז גופו מחולל על הבריות, זה מה שקרה בהלוויה, שבסופו של דבר את הגופה לא קברו בכבוד הראוי לו. כן, תראה מזה כמה הכבודה של תורה זה דבר חשוב ונכבד. יהיה רצון שנזכה לכבד את התורה, נזכה לקבל את התורה, נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. זה מה שהוא אומר.